כן, טוב, טוב, סגור אותו. טוב הגנה, טוב הגנה. זהו, עכשיו צא. לא, תחזור, לא, לא. כמה? אחד להם. יאללה, הלך עוד מונדיאל. מקבלים כסף, משכורות ענק, תראה מעניין. זבל של שחקנים. תגיד לי, יואבי, לא הגיע הזמן שתלך? שמה? שתלך. לאן? לא יודע לאן, מכאן. רגע, אתה מגרש אותי, אבא? זה לא טבעי שבחור בן 54 עוד יגור עם ההורים שלו. לא מאמין. ומה אמא אומרת? היא ביקשה ממני לדבר איתך. אמא? אבל אתם יודעים שזה רק זמני. זמנך עבר. אבל דיברנו על זה, אבא. סגרנו שאחרי הבחירות אני עוזב. היו הבחירות, אתה לא זוכר, גולדה ניצחה. אל תזכיר לי את זה. ואז גולדה עזבה, ודיין עזב, ובגין. רק אתה נשארת. ופרס. כי חיכיתי שהמצב שלי קצת יסתדר. הסתדרת. הקמת עסק, התחתנת, גידלת פה בן. דרך אגב, גם הוא חושב שהגיע הזמן. זאביק? זה מה שהוא אמר לך? בוגד כפוי טובה. אתה מגדל ילד ותראה. לא, התחלת מדבר, זה הבן שלך. זה בסדר, הוא לא שומע כלום. נכון? אתה רואה? אבל סבא צודק. בבקשה. די, אמא שלך ואני רוצים קצת חופש. חופש. בבקשה. נמאס לנו שאתה בא והולך מתי שבא לך. תודה לך. בבקשה. אבל דווקא עכשיו, לפני תחילת הלימודים? אבא, נהיגה מונעת זה לא לימודים. זאביק, גור לך. הלו, עזוב את הילד. בבקשה. הנה. טוב, בסדר, מחר. מה מחר? מה, עכשיו? מאוחר. אף פעם לא מאוחר. אחרי המשחק. זה מאוחר. אוקיי, בסדר. אוקיי. אז תגיד לאמא שאני אקח את הכביסה מחר. טוב, לך. לך עד הסוף. גדול. אוי, רחל, אני אוהב אותה. גם אני. טוב. תראה, מה? אני ראיתי את זה בא.